בוקר טוב לכולם ולכולן. הנושא שלי הוא הליך משולב פלילי ואזרחי לנפגעות עבירות מין. חסר המשפט האחרון של נפגעות עבירות מין. הרעיון מאחורי המחקר הזה הוא בעצם לנסות להתאים בין הצרכים של הנפגעות בהליכים המשפטיים הקיימים לבין מה שההליכים המשפטיים יכולים להציע להם. אנחנו לאורך השנים כל הזמן מנסות למצוא דרך שבה נשים שעברו פגיעה מינית תוכלנה לקבל איזשהו מענה ממערכת המשפט, ושוב ושוב אנחנו מבינות שהיא לא מצליחה לתת את המענה הזה, ולכן ניסיתי להבין ולזקק מה הקשיים ואולי להציע איזושהי חלופה שתוכל לתת מענה ראוי יותר. אז תסלחו לי על המגבלות הטכנולוגיות שלי, אבל כדי בכלל להבין על מה אנחנו מדברות, צריך להבין את התשתית של מהם הצרכים בכלל של נשים שעברו פגיעה מינית ממערכת המשפט. אני מדברת על שישה צרכים מרכזיים. הצרכים ההישרדותיים, שזה הצורך להישרדות כלכלית במובן של לתקלקל את עצמך, ללכת לסופר, לגדל את הילדים או דברים טכניים כאלה, כשאנחנו יודעות הרבה מאוד פעמים שדווקא הפוגע הוא זה שהנפגעת תלויה בו כלכלית, ולכן יש פה איזשהו דיסוננס שהיא צריכה להתגבר עליו. והדבר השני זה הביטחון הפיזי. העולם של בית המשפט בנוי בצורה שהיא מאוד של שדה קרב, וזה עבור הנפגעות משחזר הרבה מאוד פעמים את חוויית הפגיעה. ההשתתפות שאני מניחה שרובכם מכירות, וזה לקחת חלק אקטיבי בתוך ההליך המשפטי, להחזיר את תחושת השליטה שעבדה לה כתוצאה מהפגיעה. השמעת קול, זה הנוכחות הפיזית בהליך ומתן הזדמנות לספר את הסיפור שלה. זה מתחבר מאוד לנושא של ההשתתפות, זאת אומרת, הן צריכות נוכחות שוטפת ופיזית בתוך ההליכים המשפטיים, וגם מעורבות אקטיבית בהכנה לקראת המשפט, לקראת ההליך, בבחירה של ההליך, באופציות, באפשרויות שעומדות בפניהם. הכרה, זה הצורך לדעת שמאמינים לה, שהאחריות מוטלת על הפוגע ולא עליה. ומערכת המשפט מאוד מאוד קשה לה להתמודד עם הדבר הזה, בעיקר כשאנחנו נמצאות היום בשדה שבו רוב התיקים מסתיימים בהסדרי טיעון או בהסכמי פשרה בהליכים אזרחיים, ואז הרבה מאוד פעמים הנפגעות מקבלות או הכרה חלקית, זאת אומרת באיזשהו שפצור של מה שקרה להם, כי אם אלה מנחם שקרו כתבי אישום מתוקנים והסדרי טיעון ראויים, שאין קשר בין מה שהחוויה הסובייקטיבית ואפילו העובדתית שהנפגעת עברה לבין מה שכתוב בכתב האישום, אז יש פה איזשהו קושי. וגם אני חייבת לומר, בתור מישהי שמייצגת נשים בהליכים אזרחיים, גם בהליך אזרחי יש קושי להביא לידי ביטוי את המורכבות, את כל הפרטים, את כל הניואנסים, ולכן אנחנו כל הזמן מנסות למצוא את הדרך לגשר על זה. אותו קושי קיים גם בחלק של הגינוי, כי שוב, בוודאי שהוא קיים, הקושי הזה קיים בהליכים אזרחיים, שבהם אנחנו ממש כמעט לא דנים בשאלה של גינוי ולא מנסים לגנות את העושה, בוודאי לא בהסדרי פשרה, שזה הרוב המכריע של התיקים. והצורך האחרון הוא באמת הלקיחת אחריות על ידי הפוגע, שזה למעט בהסדרי טיעון שבהם הפוגע מסכים להודות בעבירות, ושוב, הוא לא מודה במה שבאמת קרה, אלא הוא מודה בשחזור ובפיקציה שיצר המשפט, למעט במקרים האלה היא לא מקבלת אף פעם לקיחת אחריות בתוך ההליכים הפורמליים. ואז אני בעצם ניסיתי להבין איך אנחנו יכולים לייצר הליך משולב פלילי ואזרחי שכן ייתן מענה. והרעיון הוא לקחת את היתרונות שיש בתוך ההליך הפלילי, את היתרונות שההליך האזרחי מביא לנו לתוך כאופציה משפטית, וליצור הליך אחד שייצור איזשהו איזון וייתן מענה רחב יותר ומורכב יותר לנפגעות. אז קודם כל, בהליך האזרחי יש לנפגעת מעמד. אמנם כנראה שהוא לא המעמד שהייתה רוצה שיהיה לה, אבל הוא מעמד, היא בעלת דין, היא יכולה להגיע לכל הדיונים, היא בוחרת את העורך הדין שתייצג אותה, היא בוחרת מה יהיה תוכן כתב התביעה, היא בוחרת אם כן להגיש חוות דעת, אם לא להגיש חוות דעת, את מי לתבוע, זאת אומרת כל הדברים האלה נעשים ביחד איתה. ואז אנחנו בעצם לוקחות את הקושי שיש לה בתוך ההליך הפלילי שבו היא נעדרת מעמד,
ואנחנו נותנים לה מעמד בתוך ההליך המורכב הזה. עכשיו, מה שאני אקח צעד אחורה, כי אני חושבת שדילגתי איזשהו שלב, אבל המודל הזה מבוסס על מודל קיים של בתי משפט לאלימות במשפחה, משולבים פלילי ואזרחי שקיים בארצות הברית. זאת אומרת, זה לא משהו שלא קיים. אמנם שם המודל הוא קצת אחר, כי שם ההליך הפלילי וההליך האזרחי הם עוקבים אחד אחרי השני, אבל שניהם מתקיימים באותו בית משפט בפני אותה שופטת. זאת אומרת, המודל הזה הוא לא מופרך לחלוטין. אני גם יודעת שהרבה מאוד פעמים שאני מדברת על זה, אז אנשים אומרים לי, מה פתאום, הליך פלילי זה הליך בנפרד, והליך אזרחי זה הליך בנפרד, ולא מערבבים אותם. אבל בניגוד ליום וללילה, הליכים פליליים והליכים אזרחיים זה יציר אדם, ואנחנו יכולות לשנות את זה בכל רגע נתון, ולייצר איזשהו מודל שיתאים. ובדבר הזה חשוב גם להגיד שזה גם יציר ידי גברים, ולא נשים, ופגיעות מיניות הן פגיעות שמאפיינות יותר נשים, ולכן צריך להתאים איזושהי מורכבות חדשה שלא מאפיינת עבירות אחרות. דבר נוסף שמאוד אפשר, השילוב של שני ההליכים האלה יכול לתת, זה באמת מענה לצרכים ההישרדותיים הכלכליים של הנפגעת. אם ההליך האזרחי עוסק בכסף ובפיצויים, העובדה שהיא תוכל לקבל את הפיצויים תוך כדי הבירור של ההליך הפלילי, או בצורה שמשלבת את שני ההליכים האלה ביחד, או שההליך הפלילי כבר במהלך הבירור של העובדות ואחרי במסגרת ההסדר טיעון כבר יינתן מענה לכל הצרכים הכלכליים שלה, ולא רק את הפיצוי המוגבל שההליך הפלילי נותן, היא תוכל לקבל מענה ראוי יותר ומהיר יותר לצרכים ההישרדותיים שלה, ואני חייבת לומר שהדבר הזה הוא מאוד משמעותי עבור נפגעות. זאת אומרת, העובדה שאין להם יכולת כלכלית להמשיך לחיות היא מהותית. דבר נוסף זה כמובן, כמו שאמרתי, ההשתתפות בתוך ההליך. בהליך האזרחי אנחנו נותנות לה מקום, אנחנו נותנות לה מעמד ואנחנו נותנות לה קול. העובדה שבתוך הליך כזה היא תוכל לבוא בהליך משולב של פלילי ואזרחי, שבו יהיה את הפרקליטות, יהיה את הנאשם ויהיה את הנפגעת, וכולם יישבו באולם אחד. הנפגעת תהיה מיוצגת על ידי עורכת דין שמייצגת אותה ומשרתת את האינטרסים שלה. המדינה תהיה מיוצגת על ידי הפרקליטות, והפוגע יהיה מיוצג על ידי מי שהוא רוצה. הרכיב הזה יאפשר לה להשמיע את הקול שלה ולדבר שוב ושוב על הצרכים שלה, אפילו לבוא, אפילו עצם ההגעה לאולם הדיונים והישיבה באולם הזה, העובדה שהיא מיוצגת ועורכת הדין שלה יושבת בשורה אחת עם כל עורכי הדין, יש לזה משמעות גדולה, ולכן אנחנו מרחיבות בעצם את האופציות ואת המקום שלה בתוך ההליך. בנוסף, אנחנו מייצרות פה איזשהו איזון בפערי הכוחות, וזה נקודה מאוד משמעותית, בעיקר בהליכים אזרחיים דווקא. אנחנו כל הזמן רגילים לדבר על הפערי הכוחות בין הפוגע למדינה, וכמה אנחנו צריכים להגן עליו בתוך ההליך הפלילי, אבל אנחנו כמעט ולא מדברים על פערי הכוחות בין הנפגעת לפוגע בהליך האזרחי, ושם הפערי הכוחות הם מאוד משמעותיים. העובדה שאנחנו נכניס את כל המורכבות הזאת לתוך הליך אחד, הכוח העודף שיש למדינה אל מול הכוח המוחלשות שיש לנפגעת ייצור איזשהו איזון ויאזן את פערי הכוחות במובן הזה שהפוגע במקום שבו הוא יצטרך להתנהל אל מול המכלול של הסיטואציה והעובדה שיש יש את המדינה ובמקביל יש גם את הנפגעת יוכל לייצר איזשהו איזון של פערי הכוחות ולהעמיד את הנפגעת במקום שהיא לא חובה אותו כמאוד מוחלשת. נקודה נוספת זה שיהיה כתובת אחת לטיפול במעשה הפגיעה. היום אנחנו מדברות שוב ושוב על בתי משפט לעבירות מין, ואנחנו מדברות על הרעיון של בית משפט פלילי לעבירות מין. אבל את אותה התמחות שצריך בבית משפט פלילי לעבירות מין, צריך גם בבית משפט אזרחי. שופטת שדנה בתיקי רשלנות רפואית או תאונות דרכים, לא מבינה ולא מצליחה להבין את המשמעות של פגיעה מינית. ולכן אם אני מייצרת התמחות בפלילית אבל לא מייצרת התמחות באזרחי, אני בעצם לא נותנת את המענה הראוי. והרעיון הוא לייצר בית משפט אחד שמבין את המורכבות של הפגיעה המינית על כל האופנים שלו, על האופנים הכלכליים שלו, על האופנים הפליליים שלו, על האופנים הנזיקיים שלו, על האופן שבו היא מתמודדת עם הפגיעה, כי האופן שבו אישה מתמודדת עם הפגיעה משפיע גם על היכולת שלה לספר את הסיפור שלה ולהסביר את הפגיעה שלה, אבל גם על האופן שבו אנחנו יכולים להעריך את הנזקים שלה. ואם אנחנו לא נייצר איזשהו ערכאה אחת שתבין את כל המורכבות הזאת ותוכל לתת מענה, אנחנו כל פעם מפספסות.
וואו וואו, טוב אני רצה מהר אז. טוב, דבר מאוד חשוב שההליך, חשוב לדעת כזה דבר, נפגעת עבירה עוברת 5 ערכאות, אוקיי? צריך לקחת את זה בחשבון. אם היא רוצה להגיש צו הגנה, היא מגישה צו הגנה אזרחי. אחרי זה יש לה הליך פלילי. אחרי זה יש לה הליך אזרחי. אחרי זה אם היא רוצה להופיע בוועדת השחרורים, היא צריכה להופיע בוועדת השחרורים, ואם הוא לא משלם, היא גם צריכה לפתוח תיק בהוצאה לפועל. 5 ערכאות היא צריכה לעבור. כשהבן אדם היחידי שעובר את כל הערכאות האלה, זה הפוגע. כל פעם יש מישהו אחר, כל פעם יש בעלי דין אחרים. בית משפט כזה משולב שייתן מענה אחד לאורך כל ההליך, יוכל גם להיות כתובת אחת עבור הנפגעת, שכל הזמן היא חוזרת לאותו בן אדם, לאותו שופט שדן בתיק, קצת במודל של בית משפט לענייני משפחה, של משפחה אחת שופט אחד, אז אנחנו נעשה עבירה אחת שופט אחד. וגם זה נותן לבית המשפט פרספקטיבה של זמן. זאת אומרת, מהרגע שהיא מאוימת עוד לפני שהתחילה ההליך הפלילי, ועד הרגע האחרון שהוא מאמלל אותה בתיק הוצאה לפועל ולא משלם לה את הפיצויים שלה. זאת אומרת, את כל הספקטרום הזה. וגם ירחיב את האופציה של בית המשפט לתת מענים רחבים יותר. זאת אומרת, הוא יוכל לאזן בין הענישה לבין הפיצוי, ולמצוא את התמהיל הנכון לנפגעת הספציפית. והדבר האחרון והחשוב ביותר שחשוב לי להסביר, המחקר מוכיח שנפגעות פחות משנה להם חומרת העונש. אנחנו עמדנו את נטל ההוכחה הפלילי על מעל לכל ספק סביר, כי אנחנו יכולים לשלוח אנשים לכלא לכל כך הרבה שנים. אבל בפועל אנחנו לא שולחים אותם להרבה שנים, את רובם אנחנו אפילו לא מעמידים לדין, ונטל ההוכחה הזה של מעל לכל ספק סביר יושב כמו איזה אבן שאין לה הופכין, אנחנו תקועים איתו, אנחנו לא יכולים לתת מענה, אנחנו לא יכולים לתת הכרה. אם נייצר הליך משולב שבו נטל ההוכחה יהיה אחר וצריך להתאים אותו לאיזשהו איזון שבין ההליך הפלילי להליך האזרחי, אנחנו נוכל להגיש הרבה יותר, לפתוח בהרבה יותר הליכים, לתת מענה להרבה יותר מקרים ולהרבה יותר נפגעות, גם במחיר שניתן עונש שהוא נמוך יותר או איזשהו מענה אחר, אבל ניתן את המענה שהנפגעות האלה צריכות ממערכת המשפט, שזה משהו שהיום אנחנו לא מצליחים לתת. זהו, תודה רבה.